הרב זמיר כהן בהרצאתו המרתקת מציג דוגמאות רבות המאפיינות את המהפך בעידן המודרני, בו החל המדע לגלות את החוכמה השמימית שבתורת ישראל. שלום וערב טוב. נושא ההרצאה שלנו הערב, תורה ומדע. המדע מכיל בתוכו גם עובדות מדעיות וגם תיאוריות מדעיות. יש הבדל גדול ביניהם. עובדה מדעית זוהי עובדה, זה נתון שאי אפשר להתווכח איתו. יש תיאוריה, מה פירוש המילה תיאוריה? השערה. זאת אומרת שהמדען משער כך וכך. לא נכון. בשפת המדע, עובדה היא פשוט תוצאה אמינה, בדוקה וניתנת לשחזור של מדידה, של ניסוי. ואילו תיאוריה היא מסגרת שמסבירה אוסף גדול מאוד של עובדות. בשפת הרחוב, משמעות המילה תיאוריה היא אומנם השערה או ניחוש. מה פירוש המילה תיאוריה? השערה. אבל כשמדענים מדברים על תיאוריות כמו היחסות, הקוונטים או תיאוריית האבולוציה, הם מדברים על בדיוק ההפך מסתם השערות. תיאוריה מדעית אינה השערה. מה פירוש המילה תיאוריה? השערה. זאת אומרת שהמדען משער כך וכך. הרב יודע שהקהל שלו חסר כל השכלה מדעית, הוא מנצל לרעה את כפל המשמעויות של המילה תיאוריה ואת חוסר הידע של הקהל בכדי לתעתע בו ולהטעות אותו. אבל הוא לא המציא את הגלגל. הנה למשל ההודי זקיר נאיק מהמטיפים המוסלמים המפורסמים בעולם. How can you reconcile the Quran with Darwin's theory of evolution? Sister, I have not come across any book which says fact of evolution. All the books say theory of evolution. There is no book I have come across saying fact of evolution. מתברר שאין סתירות בין עובדות מדעיות לבין הדברים שאמורים בתורה. יש הבדל בין תיאוריות לבין התורה, וזה משהו אחר. זה לא משהו אחר, זה כמעט אותו דבר. כאמור, תיאוריות מדעיות הן ההסבר הטוב ביותר של האנושות, שמסביר את כל העובדות הידועות לה מחקר הטבע. לפיכך, אם יש הבדל בין מה שכתוב בתורה לבין התיאוריות, מכאן מתחייב שהעובדות לא תומכות בתורה. התורה מלאה בסיפורי אגדות על-טבעיים, שהמדע דוחה על הסף. לאוזן מדעית, אין הבדל בין טענתו של הרב כי אין סתירות בין עובדות מדעיות לבין הדברים שאמורים בתורה, לבין הטענה כי אין סתירות בין עובדות מדעיות לדברים שאמורים בסיפור כיפה אדומה. מותר שיהיה הבדל בין תיאוריה לבין התורה. למשל, דוגמה לוויכוח בין התורה לבין המדע לפני כ2000 שנה. צורת העולם. מהי צורתו של העולם? בעבר, עולם המדע הבין שהעולם הוא משטח. על מה הוא ניצב? על צב. יש איזה אוקיינוס אינסופי, הצב שט בתוכו, עליו יש פילים, וכל העולם על הפילים האלה. היו אז מזהירים את הספנים, אותם אנשים שמפליגים באוניות, היו מזהירים אותם, תיזהר כשאתה שט באונייה, מפליג, תיזהר שלא תגיע לסוף העולם, שלא תיפול פתאום. אפשר לראות את הציורים באנציקלופדיות. טעותם של היוונים והרומאים הייתה בכך שהם סברו שכדור הארץ נמצא במרכז היקום. אבל אין שום צל של ספק שהיוונים ידעו שצורת הארץ היא כדורית, כפי שמעידים כתבי החכמים הקדמונים וגם מפות מהתקופה, כמו אלה שבתמונה. הראשון שהעלה סברה זו היה מיודענו פיתגורס, עוד במאה השישית לפני הספירה. דעתו הפכה לדעת הכלל מאוחר יותר, ובמאה השלישית לפני הספירה הגדיל לעשות המתמטיקאי והגיאוגרף ארטוסטנס, ואפילו מדד את היקפו של כדור הארץ. כך הוא עשה זאת. ארטוסטנס גדל בעיר אסואן שבמצרים, וידע שפעם בשנה השמש נמצאת בזנית, כלומר בזווית של 90 מעלות מעל הראש. כך שקרני השמש שעוברות בעיר ממשיכות בהכרח ועוברות גם דרך מרכז כדור הארץ. לימים עבר לאלכסנדריה, עיר המרוחקת כ-800 קילומטר מאסואן. שם הוא חיכה ליום בו באסואן תהיה השמש בזנית, ומדד את זווית הצל של מגדל גבוה. מגיאומטריה פשוטה, זאת צריכה להיות גם הזווית בין שני הרדיוסים ממרכז כדור הארץ לערים. לארטוסטנס היה כעת משולש ושוקיים, שזווית הראש ואורך הבסיס שלו ידועים,
ומכאן ניתן לחשב את אורך השוק, הוא רדיוס כדור הארץ. בעבר, עולם המדע הבין שהעולם הוא משטח. ארטוסטנס מצא שהיקף כדור הארץ הוא כ-46,000 קילומטר, ופספס רק ב-15%. עולם המדע הבין שהעולם הוא משטח. על מה הוא ניצב? על צו. הצו שט בתוכו, עליו יש פילים, וכל העולם על הפילים האלה. הצו הזה ספציפית שהרב הציג בשקופית נקרא קורמראג'ה, והוא לקוח ממיתולוגיית הסנסקריט ההודית. גם במיתולוגיה הסינית והאינדיאנית היו אלמנטים דומים. עולם המדע הבין על צו. תמונות עולם של צבים ופילים הם תפיסות דתיות ולא מדעיות. היו אז מזהירים את הספנים. תיזהר כשאתה שט באונייה, מפליג, תיזהר שלא תגיע לסוף העולם, שלא תיפול פתאום. גם תמונות אלה אינן תולדה של מחקר מדעי וחשיבה חופשית, אלא שוב של הדת. למרות שהכנסייה והאינקוויזיציה כפו באלימות את תפיסת העולם השטוח, תמיד ידעו האינטלקטואלים הנוצרים שהוא כדורי. לראיה, כשקולומבוס יצא למצוא דרך קיצור להודו, הוא יצא לכיוון ההפוך, משום שהוא ידע שכדור הארץ הוא עגול והוא כן יגיע להודו. הוא רק לא ידע שאמריקה תקועה לו באמצע הדרך. מיותר לציין שבתור הזהב של האסלאם שומר הידע היווני, ולפיכך המוסלמים ידעו שכדור הארץ הוא כדורי, והוסיפו הישגים רבים משלהם. למשל, הפרסי אבו רייחן בירוני השתמש בטריגונומטריה ושיפר באופן משמעותי את החישוב של ארטוסטנס. בתנ"ך יש פסוק ידוע, תולה ארץ על בלי מה. הקדוש ברוך הוא תולה את העולם, את כדור הארץ על כלום. אין שום דבר למטה. מהי צורת העולם? אומר הזוהר, כל יישובה מתגלגלה בעיגולה ככדור. אילן לטאטא ואילן לאלה. אומר הזוהר שהעולם לא רק הוא כדורי, אלא הוא גם מתגלגל, מסתובב. אילן לטאטא, אלה למטה, ואילן לאלה, אלה למעלה. ספר הזוהר נכתב במאה ה-13 על ידי יהודי ספרדי בשם משה דליון. אבל גם אם הזוהר נכתב לפני 2000 שנה, הוא פשוט חוזר אל הידע של היוונים שהקדימו אותו. ועל כן אין בציטוט שהרב הביא שום גילוי אלוהי מדהים. אז ביטלנו את הזוהר. כעת, גם אם נקבל את הפרשנות כיד הדמיון הטובה של הרב לפסוק בספר איוב, ברור שגם משטח וקובייה יכולים להיות תלויים על בלימה. ולפיכך, אין בסיס לטענת הרב בדבר הידע האלוהי של היהדות בנוגע לצורת העולם. אז מה כן כתוב בכתבי היהדות בדבר צורת העולם? המון שטויות שונות ומשונות. למשל, לכדור הארץ יש קצוות או כנפיים, הארץ היא שטוחה שמעליה כיפת רקיע עם חלונות, שדרכן יוצאת השמש ונכנסת. מעל לכיפת הרקיע יש ים גדול עם מים, שממנו מגיע הגשם דרך ערובות שבכיפת הרקיע. הארץ מוחזקת יציבה ונתמכת בעזרת עמודים או יסודות. תולה ארץ על בלי מה. אפילו הרמב"ם שחי במאה ה-12 חשב שלכוכבים יש שכל. דוגמה לוויכוח בין התורה לבין המדע לפני כ-2000 שנה. צורת העולם. כן, הרב צודק. רק שהוויכוח היה בדיוק הפוך ממצג השקר שהוא מציג לקהל, כפי שהסברתי לעיל. מימי יוון ועד לימינו ידעו אנשי המדע שהעולם כדורי.
מי שטען שכדור הארץ אינו עגול היו תמיד אנשי הדת, המיתולוגיות של המזרח, הכנסייה הנוצרית והאינקוויזיציה שלה, וכמובן כתבי וחכמי היהדות. ובכלל, כדי להיווכח שתורה ומדע הם דברים סותרים ומנוגדים לחלוטין, לא צריך ללכת כל כך רחוק בהיסטוריה. מספיק להתבונן במערכות החינוך השונות בישראל של שנת 2010, ולראות שככל שבמערכת החינוך מסוימת לומדים יותר תורה, כך לומדים בה פחות מדע. אז על מה בכלל יש פה להתווכח? על מי זמיר כהן מנסה לעבוד? וכל אינון בריין, משניין בחזווי הוא משינויה דאווירה, כפום כל אתר ואתר. הזוהר מוסיף כאן משפט שעולם המדע נבוך בו. מה פשר הצבעים השונים של האנשים בעולם? הזוהר אומר שהסיבה הבדלי מזג האוויר. במקומות החמים האור כהה יותר. מקומות קרים הם יותר לבנים. המדע באמת נבוך מאיך שהזוהר טעה בענק. הסיבה לצבעי האור השונים היא כמות הקרינה האולטרה סגולה ולא מזג האוויר שמושפע מהמון גורמים נוספים שאינם קשורים לצבע האור. לאור שלנו יש ניגוד אינטרסים. מצד אחד הוא מעוניין שהקרינה האולטרה סגולה של השמש תיכנס כמה שיותר בכדי להפיק ויטמין D3. ומצד שני הוא מעוניין שהיא לא תיכנס בכלל כי היא מסרטנת אותו. כשאבותינו יצאו מאפריקה, הם נדדו למקומות שבהם יש הרבה פחות קרינה מאשר באפריקה. אורם שינה בהתאמה את צבעו באמצעות המנגנון שמאפשר לאורגניזמים להסתגל לסביבה שבה הם חיים, ושמו אבולוציה. הזוהר אומר שהסיבה הבדלי מזג האוויר. במקומות החמים האור כהה יותר. מקומות קרים הם יותר לבנים. במקומות החמים האור כהה יותר. מקומות קרים הם יותר לבנים. אם הטמפרטורה הייתה באמת הסיבה, אז היה בדיוק להפך. היינו מצפים לראות אנשים לבנים במקומות חמים, כי לבן קולט פחות חום, ואנשים שחורים במקומות קרים, כי שחור קולט יותר חום. הזוהר מוסיף כאן משפט שעולם המדע נבוך בו. שעולם המדע נבוך בו. אבל מי ידע שהקרינה היא חשובה? ניחשתם נכון, היוונים. יותר מ1000 שנה לפני שהזוהר נכתב. ההיסטוריון והגיאוגרף היווני סטרבו טען בספרו גיאוגרפיה שהאור של השחורים נובע מחריכת קרינת השמש, ואילו האור הבהיר של תושבי הצפון נובע מקרינה מופחתת. האם הייתה בזוהר ידיעה נסתרת מהתורה, או העתקה בשגיאות של חוכמת היוונים? לשיקולכם.